שלום, אנו נמצאים פה בצומת הרחובות המכבים, אורלוב דרך ספיר. כאן, במקום שבו אני עומד, אמורה לעבור הרכבת עם שני זוגות מסילות. המסילה תבטל את הפנייה שמאלה מכיוון דרום והפנייה שמאלה מכיוון צפון. הפנייה שמאלה מכיוון דרום היא הכניסה העיקרית לרחובות שיפר וברנדס. תושבים מרחובות אלה ייאלצו עכשיו לעבור לאורך רחוב דרך ספיר עד הצומת הבאה ולהיכנס שמאלה לרחוב גולום, מה שיגביר את עומס התנועה בצורה משמעותית ברחוב דרך ספיר. כפי שראינו לפני מספר דקות, הדרך הזאת היא אחד הדרכים שבו עוברים כל רכבי הביטחון, האמבולנסים, מכבי האש, מכיוון מערב לכיוון מזרח. האם כתוצאה מכך שיהיו פה פסי רכבת, האמבולנסים לא יצטרכו לעמוד כרגע ולחכות? אין ספק בעניין. כלומר, הרכבת תהווה גם סיכון ביטחוני. עומס התנועה שייווצר כתוצאה ממעבר הרכבת בציר שבין רחוב שטמפר לרחוב אבל ספיר יגרום לכך שאנחנו נפקוק את רחוב שטמפר גם כן. כלומר, לסיכום, עצם העבר, פסי הרכבת, כאן במרכז הצומת הזאת, תגרום לבעיה תחבורתית אמיתית במרכז הצומת. עומס גובר והולך בדרך ספיר, בעיה תחבורתית למי שעובר ממזרח למערב וממערב למזרח. הנה אנחנו נמצאים כאן בשדרה המרכזית של רחוב דרך ספיר. ראו את השדרה הירוקה הזאת. השדרה הזאת הופכת להיות לדרך עם שתי מסילות. תראה מה הם המסקנות מכך. המעבר הזה הוא המעבר לגן הציבורי היחידי הנמצא כאן באזור. כאן עשרות ילדים מהשכונה עוברים בדרכם לבית הספר בבוקר ובדרכם לגן המשחקים בצהריים. הגנים, גני החובה וטרום החובה נמצאים פה במרכז הגן. המעבר הזה הוא מעבר חיוני. איפה יעברו עכשיו התושבים? הם יעברו את פסי הרכבת? הדבר היחידי שנראה הגיוני הוא לבטל את המעבר היחיד הנוח ביותר לגן. מרחק בין קצה השדרה אחד לקצה השדרה השני הוא לא יותר מאשר 4.60 מטר. בואו נעשה חשבון קטן. 4.60 מטר, שתי מסילות רכבת, שתי רכבות. המרחק המינימלי שאני יכול לדמיין, אינני יודע איזה רכבת אמורה להיות פה, אבל המרחק המינימלי שניקח אותו כקנה מידה הוא אוטובוס. אוטובוס רוחבו בין 2.5 מטר ל2.10 מטר. שני אוטובוסים, אנחנו מגיעים למשהו בסביבות 4 מטר ו10, 4 מטר 20. נוסיף קצת מרווח שצריך להיות של משהו בסביבות 0.5 מטר, ואנחנו מגיעים מהר מאוד מעבר ל4 מטר 60. המסקנה המיידית רק מעצם הצבת המסילות היא הרחבת האזור, כלומר זליגה לכיוון הדרך שבכביש. הוועדה הגדירה את האזור הזה כסקיוריטי זון. מה המשמעות של סקיוריטי זון? בידוד משמעותו הקמת גדר, לפחות גדר בין שני הצדדים, כך שלאף אחד מהתושבים או לכל מי שחפץ ברע לא יוכל להגיע לרכבת, לשים איזשהו מטען חבלה חלילה, וכך למעשה לבטל את הסקיוריטי זון. אחרת אין משמעות לסקיוריטי זון. המשמעות עוד זליגה לכיוון הכביש, כלומר הרחבה של השדרה הזאת. המשמעות של זה למעשה ביטול אחד הנתיבים שנמצא פה. האם ביטול אחד הנתיבים שנמצא פה אפשרי? התשובה היא לא. ומדוע?
הוכחנו בהצגה הקודמת שעומס התנועה כאן לא יקטן. יתרה מזאת, טענו בהתנגדות שלנו שכאן באזור הזה עוברת תחבורה ציבורית, ותחבורה הציבורית הזאת לא תפחת. הוועדה המחוזית השיבה שכתוצאה מהרכבת תפחת התחבורה הציבורית. רק הוועדה המחוזית לא ידעה דבר אחד מאוד חשוב. בדרך הזאת לא עובר אף אוטובוס עירוני. כל האוטובוסים אשר עוברים בדרך הזאת הם אוטובוסים שמגיעים מצפון הארץ, קווי מאסף, 561 מכפר סבא לתל אביב, 551 הרצליה פתח תקווה, 641 נתניה תל אביב, 921 חיפה תל אביב, 831 טבריה תל אביב, ובוודאי שכחתי את הקו לקריית שמונה ועפולה וכולי. אף קו על פי הנחיות משרד התחבורה או על פי מה שביררנו משרד התחבורה, אף קו לא עומד להתבטל. לא תהיה הפחתה של התנועה הציבורית ברחוב הזה. המשמעות היא שנצטרך למעשה לגלוש למדרכה. כלומר, אנחנו נצטרך להרחיב את הכביש הזה על חשבון המדרכה מימין, על חשבון המדרכה משמאל. ומהי המשמעות של הגלישה למדרכה? בואו נראה, נעבור את הכביש ונסתכל. נראה מהי המשמעות של הרחבת הכביש על חשבון המדרכה. העברת ציר הכביש לנקודה הנמצאת כאן. שימו לב מהו המרחק מכאן לחלונות הבתים שנמצאים פה מימיני. אמרנו שעצם העובדה שתוקם פה רכבת, אנחנו בהחלט ניפגע ברמת איכות החיים, הזיהום והרעש. הנה ההוכחה. קרבנו את הכביש לבתים, מקור הרעש, כפי שאתם שומעים פה, התנועה לא פוסקת, מקור הרעש מתקרב, הרעש מתגבר. עומס תנועה, הזכרנו קודם. עומס תנועה, משמעותו, הרכב נע על הציר הזה במהירות יותר קטנה, הזמן שהוא מבלה על הציר הוא יותר ארוך, ולכן כמות הזיהום היחסית הולכת וגדלה. יש לנו פה מפגע אמיתי, רעש וזיהום. בואו נראה מהי המשמעות של הרחבת הכביש לכיוון הבתים, ועצם קיומה של הרכבת על הבתים האלה. כפי שאתם רואים, הבתים בשכונה הם בני למעלה מ-60 שנה. כאן נולדתי, לפני 44 שנים. הבית הזה הוא קרוב ל-65 שנה. הבית הזה נבנה בתקופה שלא היה פה כביש, ולכן הוא נבנה ללא יסודות. לא נעשה שום סקר ממשי שבו לוקחים דגימה מהבית, רואים איך הוא בנוי, על מנת לבדוק שהוא יכול לעמוד בתוספת הרעידות שיווצרו כתוצאה מהרכבת. אני פונה לוועדה, למנות ועדה ממכון התקנים, על מנת לבדוק את הבתים האלה, לראות אם הם יכולים לעמוד בעומס. חזרנו כאן לצומת המכבים אורולוב דרך ספיר. מה שאנחנו עומדים לראות כרגע זה הצגה של אלטרנטיבה לסקיוריטי זון ברחוב דרך ספיר. האלטרנטיבה שאנחנו מציגים זה הפניית הרכבת מתחנה המרכזית לכיוון מערב, דרך רחוב המכבים. מהם היתרונות? יתרון אחד, כמות האנשים שתיפגע כתוצאה מעצם קיומה של הרכבת במרכז הכביש כאן, הרבה יותר קטנה. ראו, 1, 2, 3, 4, 5 בתים בלבד, ולא עשרות כפי שיש כאן. דבר נוסף, תחבורתית, העומס הפוטנציאלי שיהיה מכיוון מזרח לכיוון מערב יעלה מכיוון שהנתיב ייפתח. המקום אשר יש לנו להכניס את הרכבת פה במרכז הכביש הרבה יותר
רלוונטי ללא פגיעה בנתיבים, מכיוון שניתן להרחיב לאורך כל הרחוב הזה בעוד מסלול אחד את הדרך. ולכן לא יהיה שום קרבה לבתים מצד אחד, מצד שני הרכבת תוכל לקיים את הדרישה לסקיוריטי זון. יתרה מזאת, בסוף הרחוב הזה אמורה להיות התחנה הסופית של רכבת הפרברים. ואם אנחנו רוצים לחבר תנאים או רוצים לחבר את המערכות להסעה, הנה הלוגיקה של מדוע כדאי להעביר את הרכבת כאן. נכון, זה לא פותר את כל הבעיות, אבל זה הרבה יותר טוב מהאלטרנטיבה המוצעת בדרך ספיר. הנה אנחנו הולכים להציג בפניכם כרגע את האלטרנטיבה השנייה. האלטרנטיבה השנייה מתייחסת לרחוב בר כוכבא. זהו רחוב התחנה המרכזית. ההצעה שלנו היא להפנות את הרכבת שמגיעה מרחוב האורלוב לכיוון מערב. שימו לב את השטח שיש פה. אין פה שום בעיה להחנות שני פסי רכבת. אנחנו רואים 3 נתיבים מכל צד, אנחנו רואים מדרכות מאוד רחבות, אין פה מגורים בכלל, רק עסקים. זוהי התחנה הסופית של הרכבת, תהיה כאן, ובהמשך עד לכיוון שבו ההתחברות עם תחנת רכבת הפרברים המיועדת, זה יהיה למעשה המשך והסקיוריטי זון של הרכבת. מה היתרונות? ראשית, קרוב לתחנה מרכזית, השגנו את היעד. לא פוגע בתושבים בכלל. לא דורש שום שינוי תשתיתי בנתיבים, פרט תפיסת המרכז. ולא תהיה פה שום פגיעה באיכות חיים של אף אחד. זוהי האלטרנטיבה הטובה ביותר. אנחנו נמצאים בצומת הרחובות הרב מלכה ז'בוטינסקי, צומת מרכזית וגדולה מאוד בפתח תקווה. ואתם שואלים בוודאי את עצמכם, למה אנחנו פה? למה אנחנו פה? כי פה אני עומד להציג את האלטרנטיבה השלישית שלנו, שהיא קונספציה קצת מהפכנית. מהי המטרה שלנו? המטרה שלנו להסיע המונים. ותמיד נשאלת השאלה, איפה אנחנו פוגשים את אותם המונים? כשאנחנו פוגשים את אותם המונים, זה נקודת המפגש שאליה הרכבת צריכה להגיע. ומה עושים ההמונים מהרגע שהם מגיעים לתחנת הרכבת? איך הם מתפזרים למקומות מגוריהם? ולכן, טענתי היא שתחנה המרכזית בפתח תקווה היא איננה המקום הנכון לסיים פה את הרכבת. טענתי היא שכאן, במקום הזה, באזור בלינסון, ז'בוטינסקי, זה המקום שבו עלינו לסיים ולעשות את התחנה הסופית של הרכבת. ומדוע? בואו נבחן את הנקודה. ראשית, מקום המפגש עם התושבים. לכאן מתנקזים כל התושבים אשר מגיעים ורוצים לנסוע לאזור תל אביב. כל הקווים הפנימיים של התחבורה הציבורית של המרכזים של פתח תקווה מגיעים לאזור הזה. קו 8 סובב פתח תקווה, קו 12 לשכונות המערביות, קו 92 לשכונות הדרום-מזרחיות ועוד. כאן מקום ההתכנסות וגם מקום הפיזור. מכל האזורים בפתח תקווה ניתן להגיע למקום הזה, ומכאן יכולים לנסוע. כלומר, אנחנו שומרים על רצף, אנחנו שומרים על מצב שבו יש מפגש להמונים, והדבר החשוב ביותר זה תשתיות. ראו, תסתכלו פה מסביב. יש לנו מגרשי חנייה גדולים ביותר, מתחיל בקניון, שניידר, בלינסון. שדרוג קל למגרשי החנייה הזאת, וכאן יש לנו בצורה מאוד משמעותית ואיכותית תשתית לחנה וסע. האנשים הנתקעים פה בבוקר ברכבם הפרטי יכולים לבוא, רגע, אפשר לעלות על הרכבת. באים, מחנים, נוסעים. פתרון פשוט ויעיל. מפגש ההמונים מכל פתח תקווה נעשה פה בעזרת קווי התחבורה הציבורית, הפנים
התחבורה הפנים עירונית, מגיעים כולם לפתח תקווה. כל הקווים הבין עירוניים שהזכרנו קודם, כפר סבא, נתניה, חיפה, עוברים פה ויש להם כאן תחנה. זה המקום שבו אפשר להתכנס ולהתפזר, ולכן קיבלנו את כל הפונקציונליות שאנחנו רוצים של תחנה מרכזית. אי לכך, כל הקטע שמכאן ועד לתחנה מרכזית מיותר.